אז אנחנו מקיילים את המזרעה בזריעה, ואנחנו מזרע שעורה השנה. זה קצת עניינים של חשבון. לפי שעורה אנחנו שמנו 220 זרעים במטר רבוע אנחנו רוצים, זה לפי איזה כלל אצבע, בשלחים מושקה שמים 250. בכל אופן משקל 1,000 זרעים של הזרעים שקנינו השנה הוא 39.8. עכשיו אנחנו יודעים שכל זרע שוקל 0.0398. עכשיו אנחנו יודעים שאנחנו רוצים 220 זרעים במטר רבוע, אז נכפיל 398, 0.0398 ב-220, קיבלנו 8.756. זה המשקל בגרם ל-220 זרעים, זה מה שאנחנו רוצים בכל מטר רבוע. הכפלנו את זה בסיבוב של הגלגל, הגלגל שלנו מסתובב כל פעם 227 סנטימטר, יצא לנו 19.876, זה מה שאנחנו נרצה לקבל בסיבוב אחד של מטר של המזרעה. מדדנו מטר, עכשיו אנחנו נעלה את הניילון, נסובב סיבוב אחד שלם של הגלגל ונשקול עד שנגיע למספר הזה. יש כמה אפשרויות של כיוון, בכל מזרעה זה קצת שונה. בגדול גלגל שיניים אחד בין 11 ל-19 וזה משתנה בכל אחד, יש סוגים של גלגלי שיניים להחליף, ויש עוד מקום אחד של כיוון, או שתיים. אחד זה הגודל כמה פתוח אתה. אנחנו עובדים על הכי פתוח, כי ככה כתוב לנו לעשות בשעורה. זה הכי פתוח, ואז בסוף המדיד האחרון זה הידית זרעים הזאת, הקלאפה הזאת אנחנו קוראים לה, לא יודע מה השם שלה אמיתי, אבל היא קובעת ופותחת וסוגרת את הדבר הזה, את המוט של מה שלוחץ את הזרעים מתחת. קשה לראות, זה לשון כזאת פה בפנים שהוא קובע אותה. פתוח יותר, זורם יותר.